קיבלתי הודעה של סמיילי עם לבבות מחברה. חזרתי ללבבות בחזרה. הבוקר קיבלה ליאת הודעה בוואטסאפ מחברה שביקשה עזרה. זה היה נראה תמים. קיבלתי הודעה שהוואטסאפ שלה נפרץ, ושאם אני יכולה לשלוח לה את ההודעה שקיבלתי ב-SMS, אליה בחזרה עם הקוד של הוואטסאפ. ליאת וגם חברתה נפלו קורבן למתקפה של פצחנים, הקרים, שפורצים לחשבונות וואטסאפ תוך שהם מנצלים את טוב ליבם של המשתמשים. שלחתי אליה את ההודעה, ואחרי כמה שניות התפגר לי הוואטסאפ, נהיה לי חור שחור במסך של הנייד, ומאז אין לי וואטסאפ. מטרת התוקפים היא לדלות פרטים מתוך החשבון, במיוחד פרטי אשראי. אנחנו רואים דגש בעיקר לקראת תונת הקניות, שמנסים יותר ויותר לגנוב פרטי שימוש של משתמשים, כדי לקנות ולרכוש בשמם, לגנוב כספים בשמם. אנשים כתבו לי והתקשרו אליי להגיד לי שהחליפו לי את המספר טלפון בכל הקבוצות שאני חברה בהם. החליפו לי את המספר, וזה מספר של משהו של דובאי. אחת הסכנות במתקפה היא היותה מדבקת. החשבון של המשתמש שנפרץ משמש לתקיפת חבריו ובני משפחתו. בגלל שזה היה מחברה, אז כמובן שזה כאילו קטע של עזרה. אוקיי, אני אעזור לך, בטח אני אשלח לך את ההודעה. גם אם מקבלים הודעה ממכר, מחבר, מקרוב משפחה, אם ההקשר של ההודעה הוא הקשר לא הגיוני, שלא ציפינו אליו, זה לא השיח שלנו ביום-יום, אז אפשר לחשוד, אפשר להתקשר למשתמש הזה, אפשר להתקשר למכר, לקרוב המשפחה, לשאול אותו, זה אתה שלחת את ההודעה? לא ללחוץ באופן אוטומטי על קישורים, גם אם הם אנשים מוכרים. מתקפות סייבר יכולות לפגוע בכל אחד. כדי להימנע מהן, כדאי להגדיר בוואטסאפ אימות דו-שלבי, ולא להעביר פרטים כמו סיסמה או קוד אימות, אפילו לחברים ובני משפחה. אנשים צריכים להיזהר, לשים לב, לא לענות לסמיילי כזה שזה נראה תמים. ובטח לא לענות ל-SMS של קוד של וואטסאפ. בעקבות פניית כאן חדשות לצוות וואטסאפ העולמי, הושבה השליטה בחשבון לכמה מהישראלים שחשבונם נפרץ.